what do you desire? What makes you itch? What sort of a situation would you like? Let's suppose, I do this often in vocational guidance of students. They come to me and say, well, we're getting out of college and we haven't the faintest idea what we want to do. So I always ask the question, what would you like to do if money were no object? How would you really enjoy spending your life? לחיות את החיים נורמליים, לא עם עיניים גדולות, עם מה שיש לך תהיה מרוצה, זה הכל. הייתי מפיקה איזה סרט טוב. יוצרת משהו משלי, ככה כל החלומות שלי, משהו כזה, נראה לי. הייתי מאוד רוצה להתנדב עם בני נוער, הייתי מאוד רוצה ללמוד על פסנתר, גם לא מצליח. Long trips in the woods, climb mountains, and ride more bicycle. תשמע, לקום יום אחד בבוקר או בצהריים, עושים איזה תיק, להתחיל ללכת. כאילו אין לאן, אם אין בשביל מה להישאר במקום מסוים, אפשר פשוט להמשיך לנדוד. קצת קשה לי לחשוב על עולם שאין בו כסף, קשה לי מאוד להתנתק מזה. הייתי כנראה מטייל, הייתי מנסה לעזור לאנשים. כן, מנסה לעזור לסביבה שלי אולי. אני הייתי חושב על זה בהיגיון. הייתי קונה מה שרק הייתי באמת רוצה. לא כל דבר שראיתי בחנות הייתי קונה. ללכת למקום עם שטח אדמה גדול, לא לעבוד, לא לעשות שום דבר, רק לנוח ולהסתלבט. זהו. היינו חיות טוב, לא? לא היינו מה היינו עושות? לא יודעת, נהנות מהחיים, כן. משתחרר מהפחד, מדאגה. נראה לי שכל הזמן הייתי על החוף. חבל לדאוג. Enjoy it, family, travel, not to worry about it. Make sure that children and grandchildren are all looked after. אני חושב שהייתי מטייל המון, לא הייתי עסוק במה אני מתכנן למחר, אתה יודע. הייתי בעיקר לומד את העולם. זה מה שהייתי עושה. מה הייתי עושה? הייתי מקדישה את חיי לאקדמיה. לומדת. פשוט חוזרת לאוניברסיטה ולומדת ולומדת ולומדת. בספרייה. על איזה חוף כנראה. להופיע בכל העולם. עם הנהקה, לטייל, לראות, ליהנות. לחיות חיים טובים, קרוב לטבע. אמנם אני פה עכשיו, אבל זה הולך להשתנות בקרוב. להרגיש חופשייה, גם אם אני בתוך מיליון מחויבויות ודברים, עדיין למצוא את המקום שאתה מרגיש חופשי. When we finally got down to something which the individual says he really wants to do, I will say to him, you do that. And forget the money. Because if you say that getting the money is the most important thing, you will spend your life completely wasting your time. You'll be doing things you don't like doing in order to go on living, that is, to go on doing things you don't like doing, which is stupid. Better to have a short life that is full of what you like doing
than a long life spent in a miserable way.